חזרנו כבר לספר המצוות, עשר של ספר החינוך. אנחנו התחלנו את הנושא שבחזרה אנחנו לא זכרנו בדיוק את הפסקנו, כי היה התקופה הארוכה של חגים, שהיינו צריכים לראות את ההלכות של החג. אנחנו הגענו למצווה עבודת תעשה. אנחנו אולי אפילו למדנו אותה, אבל אנחנו למדנו אותה מחדש. לפי הספר שלנו, של הרב שואל, שאלות, זה מצווה עין ג' לא תעשה, שלא נתבע חוב מעני שאין לו ממה תפועה. זה אחד הנושאים הלא פשוטים. היום אנחנו יודעים שלוקחים הלוואות בגמ"חים, לא כולם מחזירים את החוב, צריך לרדוף אחריהם. או שאדם פה עמד באופן פרטי למישהו, הוא לא משלם, מה הוא עושה? כמה מותר לנדב לו שישלם, כמה מותר להטריד אותו ולדרוש ממנו שישלם. אז פה נקרא את ההלכה הזאת ונעשה קצת אולי מעט לעשות סדר בדברים הללו. עיקר לשים לב, מהתר הדגשה, שלא נתבע חוב מעני שאין לו במה לפרוע. במה לפרוע יש, הוא יכול לקחת בחדש, אם זה נקרא שיש שמה לפרוע, או יכול לצריך למכור דברים ומטרות בבית, זה יש שמה לפרוע. אנחנו פה, או שלמעשה הוא צריך להצטמצם, יש שמה לפרוע. זה אחד מהנושאים החשובים שאנחנו צריכים לתת את הדעת עליו. כשאדם נקרא, מה נקרא שאסור לחוץ על בן אדם עני? מה נקרא אני לגבי זה? נקרא רק את הלשון של החינוך, ואחר כך נעשה אולי קצת לנסות לעבודה, לתת איזה כיוון חשיבה בנושא הזה. אומר החינוך, שנמנענו מלתבוע חוב מן הלווה בעת שנדע שאינו יכול לקבוע דבר, שיודעים שלא יכול לקבוע. זאת אומרת, אם אני לא יודע, מותר לי ככה, אבל דיוק, וככה אנחנו לכאורה רואים גם בלשון הפוסקים, שאומרים, אם אני יודע שאין לו, אסור לי ללחוץ עליו. אבל אם אני לא יודע, יש הרבה אנשים שיכולים לראות עניים ועשירים, יש הרבה אנשים שנראים עשירים ומניים, אנחנו הרי לא יודעים. אז מהלשון של החינוך, וככה גם הפוסקים האחרים מזכירים, שנדע שאינו יכול לפרוע החוב. לפי שנאמר לא תהיה לו כאן אשר. תדע, כי זאת המניעה תכלות גם כן שלא להלוות בריבית לישראל, כי בזה שאני מלווה לריבית אני לוחץ עליו לשלם. בשורשי המצווה. יקבור עלינו מידת החסד והחמלה. כשיהיו קבועות בנו, אז נהיה ראויים לקבלת הטובה וישלם חפץ השם בנו, שחפץ לעתיד בעולם הזה ובעולם הבא. חינוך, או בשיטתיות, מסביר כל הזמן מה טובה, למה אני צריך לעשות את המצוות. זה דבר אחד. שניים, הוא אומר, אבל תדע לך, אתה לא מפסיד, אתה גם מרוויח. זה חשוב שנשים לב לנקודה של השיטה של חינוך וכל הגישה שלו. כשהוא דבר על שלושה מצווה, כשדורשים איתנו משהו, החינוך לא מסתפק בזה לומר כשאנחנו חייבים למלות את הדרישה של הקדוש ברוך הוא, אלא גם מסביר מה נרוויח. שחפץ השם באנו להטיב בעולם הזה, אז אם אנחנו טובים, אז הקדוש ברוך הוא מטיב לנו. בדרך כלל ככה הוא מסיים בהרבה מאוד מקומות של המצווה, כשנדרש ממנו ביטור, מסביר החינוך, אנחנו מרוויחים מזה שאנחנו נהיים טובים, אז הקדוש ברוך הוא מטיב איתנו. עכשיו ככה, בדיני המצווה, מה שמעו זכרונו לברכה, מנין אלה שבחברו מלא, ויודע שאין לו, שאסור לעבור נגד ביתו, שנאמר לו תהיה לו, שאפילו ללחוץ לחץ פסיכולוגי אסור. מה שאמרו כאן במחיר תהיה לו, תהיה לו כנושה שלא יראה לו בכל זמן, ודברים אחרים אני מלא בעניין הזה ומסיים כמו מתלמוד, נוהגת בספרים ותקבות בכל מקום כל זמן. עובר עליה, תבוא עליו, אתה לחברו ידע שאין לו, אתה לא כדי לצערו, עבר עליו זה ועבר עליו. כדי לצערו, יש פה מילה נוספת מיוחדת שהוא מוסיף מילה, כדי לצערו. מה שמשים הוא תובע אותו כדי שיפרע לו על ידי שיביל ומה שמש לחלה מותר? מהלשון הזה כאן זה מה שאני רוצה פה לנסות להבין, מה נקרא אין לו? הוא יכול להצטמצם, לאכול לחם ומים, ושאלה, כמה אני חיה, זה נקרא אין לו. אין לו הכוונה, אם הוא חי חיים רגילים.
לשלם, יכול לחיות בצורה יותר מצומצמת, אז זה יש לו. זה אחד, שניים, יכול לקחת הלוואות, ולקחת את הלוואה ולשלם את זה לקבוע לאחרים, לאט לאט. זה גם כן נקרא שיכול. פה אומר מילה לצערו, אבל אם אני לוחץ עליו לאחר שיחפש פתרון, זה עדיין לא נקרא האיסור. האיסור כאן לפי החינוך זה רק כשאני אומר לצערו. טוב, זה מה שכאן, אנחנו צריכים את המצווה הזאת להתעמק, כיוון שהרבה פעמים אנחנו מתקדמים, אנחנו מגיעים לאדם כסף, הם לא משלמים, השאלה מה מותר לנו לעשות כדי ללחוץ, אז רוב הדברים כנראה מותרים, כיוון שהוא מדגיש, יודע שאין לו, וגם הוא תובע ממנו, לא אשמע את הדובע ממנו, כי הוא אומר כדי לצערו. כי הוא מבין, אם אין לנו מה אתה אומר, הוא אתה תובע ממנו, אז הוא לומד של זרו, אבל בימינו, שאדם יכול להשיג כבר על ידי הצמצמות, על ידי שיצא לעבוד, אני אכריח אותו לעבוד, להרוויח את הכסף, הוא יכול לבוא לעבוד ולהרוויח את הכסף, או שיחל אותה הלוואה וישלם אותה לסירוגין. ולאט לאט. מצווה עין דלת, שלא נתעסק במילת ערבית. זה קצת בעיה גדולה היום, כשאנחנו חותמים משכנתא לבן, כמעט והיום אין זוג צעיר שלא לוקח משכנתא. זו שאלה לא פשוטה, למה? אני פעם דיברתי עם הרב ליאשיב, לקנות על דירה, לא בשבילי לגור, אלא דירה בשביל לרכוש. הייתי צריך להשיג את זה דרך משכנתא. הוא אמר לי לא לעשות את זה. הוא אמר לי ככה, בלשון חריפה, אמנם המר"ם שתיקן את היתר עסקי יוציא אותי מהגיהנום, אבל הוא לא ממליץ לי. אבל, טוב, אני היה לי דירה, ברוך השם, רק רציתי לקנות עוד דירה אחת עם משכנתא כדי שיהיה לי רכוש בשביל הילדים שלי. טוב. אז עוד לא חיתנתי את הילדים, זה היה עוד לפני הרבה שנים, בעוד 30 שנה זה היה. אז לא חיתנתי את הילדים, אמר לי לא, אז לא קניתי. אבל עכשיו, יש לי ילדים שמתחתנים, מחתנים את הבנים שלהם. אין היום אחד שלא יכול לקחת בלי משכנתא. האם, גם פה נתחמק, או שפה כבר אין לי ברירה. אותו דבר גם אפילו פה, בישיבה אני גם כן ערב להלוואות שהישיבה לוקחת, פה יותר קל לי. למה? זה לא בן אדם. ישיבה זה גוף משפטי, זה לא בן אדם, זה לא יהודי. יותר קל להיות ערב במקום כזה, אבל על הבנים, אז זה, אם אפשר להיות חסיד, אבל ברגע שכבר, מהשמעון הרב ליאשיב, שאם אין לך ברירה, אתה לוקח את הלוואי במשכנתא. שאלתי אותו הרי בהתחלה, למה הלכתי לשאול אותו? אני שאלתי את הרב שך, כשהייתי בחור בישיבה, איך אפשר לקחת משכנתא, הרי אני לא משקיע את זה בעסקה. אמר לי הרב ליאשיב, זו העסקה הכי טובה. הרב שך התחמק ממני, אז לא רוצה לענות בשאלה של הריבית. אז שאלתי את הרב ליאשיב, הרב ליאשיב אמר לי, תשמע, זו העסקה הכי טובה, אתה מקבל דירה. הדירה הזאת, אתה יכול להשאיר אותה, אין לך עסקה יותר טובה מזאת. אז מבצד העסקה, זה טוב מאוד, אמר לי, אתה לוקח את המשכנתא לדירה. אז מבחינה הזאת זה הסתדר, אבל עצם הדבר של יותר עסקה, הוא אמר, מי שלא חייב לקחת עסקה, להלוואה של יותר עסקה שלא ייקח אותה. אבל ההורים היום שצריכים לחתום לבנים שלהם, אז זה כנראה אותו שעת הדחק, כמו שהבן נקרא שעת הדחק שהוא אין לו ברירה, לקח את המשכנתא בשביל לתת את הבנים שלו, אז אתה גם ההורים שחותמים, אין להם ברירה, אז יעשו את זה. טוב, פה כתוב כך, שלא נתעסק במלוות ריבית בין הלווה, זאת אומרת, לכאורה גם איך אפשר לעבוד בבנק. אדם שעובד בבנק כל הזמן עוסק בעסקות של... האם לפי הרב ליאשיב כדאי לא לעבוד בבנקים? אם אני... לא כדאי להיות שותף בעסקות ריבית, בנקים כל הזמן זה יותר עסקה. ויש שם בעיה יותר רצינית עם האוברדרפט, ששם בכלל אין מסחר, יותר עסקה שם הרבה יותר מסובך. השאלה לפקיד בנק, אם זה מקצוע מוגדר או לא מקצוע מוגדר. אני יודע לענות על השאלה הזאת, שאלה אמיתית. האם כדאי להיות עובד בבנק? בבנק יהודי ששם הכל בנוי על היתר עסקה. ברור שאם אין היתר עסקה אסור לעבוד שם. בבנק שאין לו היתר עסקה אסור לעבוד. אבל זה לא
במקום שיש את ריסקה, האם אפשר לעבוד? כתוב מפורש שלא להתעסק בין הלבין הלבין שנעשה להם ערבות, להעיד עליהם ולא נכתוב ביניהם שטר, כתוב בהזכרה הדרבית. ברגע הפקיד בנק כל הזמן חותם שזו הלוואה. לא נכתוב ביניהם שטר שיש בהזכרה הדרבית. אני לא יודע מה הלשון של הזכרת ריבית, הזכרת ריבית. השטר שהזכרת ריבית, לא יודע למה הוא כותב את זה, שטר שהוא מחייב ריבית, למה הזכרת ריבית. בבנק לא כתוב ריבית, אולי כן, כן, כן כתוב שם, כן. שנאמר לו, תשים עליו נשך. ומה הפירוש בבשר הדרוסייה, שעליו זה נאמר לו, מתעסקים בעניין, כגון הרי בגיעים סופר. ושם נאמר גם כן שם, זה בכלל, ואין בלב זה. מלבד הלווים אחרים שמלחדים בו, ובכלל העניין אמר הבעיה, שהמלווה עובר השישה להבים ולווה בשניים, ומתעסקים באחד. אז זאת אומרת, בקיצור נמרץ, מי שרוצה לעבוד בבנק, כדאי שישאל מורה הוראה שמבקיא בנושא הזה, שידריך אותו מה כדאי לעשות בבנק, לעבוד בבנק, אם כדאי. מעולם לא שמעתי שמישהו מפקפק על העובדים והחברים שבבנקים, הפוך, אני יודע שאחד מהתלמידי חכמים של ירושלים, הרב בלוי זכרונו לברכה, היה עובד בנק. היו הרבה יהודים יקרים שתלמידי חכמים שעבדו בבנקים, וכנראה נקטו, כמו שאמרנו, שאין לך ברירה, אתה יכול לקחת יותר את המשכנתא. ואולי גם פה, מקצוע, זה כמו אין לך ברירה, אתה צריך פרנסה, אתה צריך לעבוד ולפרנס את עצמך, אז מותר לך. לעבוד ביתר עסקה. טוב, עכשיו נחזור לחינוך, מה שאומר, משושה מצווה. למה הקדוש ברוך הוא אסר את הריבית? כי הקל הטוב חפש בשביל אמר השם בחר. עכשיו ככה. האמת היא, נדמה לי שהתורת תמימה מסביר במה שהיתר עסקה זה לא סתם. זה היתר בלבד. יש אמת ככה שתי ילוות. יש הלוואה שאדם לובה בשביל חיי יום-יום, אז זה בעיה, זה היתר עסקה. אבל במפעלים שבאמת לוקחים הלוואה לבנות מפעל, אז אומר זה עסקה אמיתית. אז שמה באמת, למה שהוא ייקח את הכסף בחינם, יבנה את המפעל? שמה באמת, השותפות האמיתית צריכה להיות, וזה עסקה אמיתית. הוא רוצה לחלק שעיקר המצווה של איסור ריבית זה כשאדם לוקח הלוואה לצורכי החיים שלו. אבל כשאדם לוקח הלוואה, באמת, כמו שחנויות לוקחות, מפעלים לוקחים, שם אומר שנקרא לו שזה די ברווח כל העניין הזה של היתר עסקה. משורשי המצווה, כי הקל הטוב חפץ ביישוב עמו אשר בחר. על כן סיבה להסיר לישון מליבם דבר לבלה אחד חברו מבלי שיגיש בעצמו, זאת אומרת, הלוואת הריבית היא נשכת, אוכלת, אוכלת כל הזמן את הכסף של השני, עד שימצא ביתו ריקה מכל טוב, כי כן דרכו של ריבית. וידוע הדבר מפני זה נקרא נשך, שנושך כל הזמן, ומנע מן המעשה הזה, הרי וסופר ועדים ממנו דבר ממנו. זה שבכלל לא יהיה אדם מעורב בזה. ויתר פותח דברים במעשה ובמעשה, אז רגע בכל מקום, כל זמן מסוים מקומות עבר על זה, נשא סופר וערב או עד. והמלווה עבר עליו זה, אבל אין לו כמעט עליו, שאפילו המלווה אינו במלכות שראית על ישבון. אינו בדין, זה לא הגיוני שיהיה זה שעושה את העבירה, לא מקבל עונש, ואלה שבאו מגנלו, התחייבו במלכות. מעניין מאוד ההסבר שלו, אומר כך. כיוון שהאיסור העיקרי אין עליו עונש על מלכות, ממילא לא יכול להיות שאלה ששותפים לעבירה הזאת, יקבלו מלכות. טוב, אז השם יעזור מחר שזה...